לפני שהוא היה נשיא, ואני אז סיפרתי סיפור קצר שקשור בעכו, ממש קצרצר, שאני מוכרח לחזור עליו גם היום. השיר שלי, שהכי ידוע, הכי מוכר, מתקלנים אותו בעל פה דורות על דורות של אנשים וילדים קטנים, שנתפס עד היום ביותר ממיליון עותקים, הוא לא שלי. זה שיר, אני הלכתי יום אחד ברחוב, ראיתי אמא עם עגלה, והאמא אומרת, אתה רואה מי הדוד הזה? כבר הייתי דוד. הוא כתב את השיר, ידיים למעלה על הראש, על המותניים, 1, 2, 3. אמרתי, מה כתב? אני שהייתי ילד קטן, אני דקלמתי את השיר הזה בגן. היא אומרת, לא, תפתח את הספר של טלמה אליגון, 100 שירים ראשונים, ותראה, השיר היחידי שנשאר הוא השיר הזה, ידיים למעלה, ידיים על הראש, צדדים, 1, 2, 3, דן אלמגור. אמרתי, איך זה יכול להיות? ואז תפסתי שבזה השם עכו בעצם, או עורכת הספר הנחמדה, שגם הייתה לימים פעילה מאוד בעכו. היא פנתה בצדק אל עכו עם כל השירים שהיו לה. היה שם שיר ידיים למעלה. ועכו פתחו בכרטסת, וראו שיש שיר אחר שקוראים לו ידיים למעלה. שיר שאני כתבתי בשעתו ללהקת פיקוד הצפון עם עמיתי נאמן, הנשק הסודי קראו לה תוכנית. זה משה רבנו שכאשר הרים את ידיו גבר ישראל. אז אמרו לה, ידיים למעלה זה דן אלמגור. אז, לפני 35 שנה, עמדתי ככה, לפני שר התרבות, לפני ראשי עכו, ואמרתי, תעשו לי טובה, קחו ממני את השיר הזה. בושה וחרפה, אני מקבל כל פעם תמלוגים 6 שקלים כל שנה. וזה לא שלי, וילדים גדלים על השיר הזה. אבל ההוצאה מוציאה, נמכרו לדעתי למעלה ממיליון, כי כל שנה צריך עוד מהדורה. אף אחד לא טרח למחוק שתי המילים האלה, כי צריך להחליף את הפלטה אותו היום, להחליף את זה באמצעים מכניים. אז נע, השיר הזה הוא לא שלי. לקראת 50 השנים הבאות, בבקשה למחוק אותו ולא לתת לי. אני מבטיח לך. תרדוקים למי שאתה רוצה. ומה עם הכסף? אני מבטיח לך כאן. 26 אגורות, אני תורם למי שאתה רוצה. אנחנו נוריד את השיר הזה, ואתה יכול להוריד את הידיים, ואתה כבר לא מקש. תודה רבה.